שלום לצופי ערוץ 20, מגזין העולם היהודי, כאן בערוץ 20, כמו בכל שבוע, אנחנו מביאים אליכם את הניחוחות של העולם היהודי, את הדופק שנמצא ממש איתנו ופועם, כמו בכל שבוע. אנחנו הפעם נדבר על יונתן פולארד, אחינו, שנמצא, אנחנו כולנו מקווים, בדרכו לארץ ישראל, אוטוטו, אחרי התארגנויות קצרות. אנחנו נדבר עם האנשים שליוו את יונתן פולארד עשרות בשנים, ובעצם מחכים, כמו כולנו, כמו כל עם ישראל, לרגע המשמח והחשוב הזה של יונתן פולארד מגיע לארץ ישראל. אנחנו נדבר על המאבק ועל השחרור, ולא רק על השחרור של יונתן פולארד נדבר, אלא נדבר גם על חג הגאולה, יוטט בחסדב, שיחול בשבוע הבא, הוא בעצם חג הגאולה, החג שבו שוחרר הבעל התניא, רבי שניאור זלמן מלאדי, ממאסר, חוגגים אותו בכל רחבי העולם, בעיקר בחסידות חב"ד, אבל מזמן כבר לא רק בחסידות חב"ד. אנחנו נדבר עם שליחי חב"ד בארץ ובעולם, נשמע מהם איך חוגגים את חג הגאולה ממש בימים האלה. אנחנו כמובן נהיה גם עם מה שקורה בישראל, ועם בצל מגפת הקורונה, נשמע איך חוזרים חזרה אל הלימודים. נדבר על משנתו החינוכית של הרב משה צבי נריה, זכר צדיק לברכה, מי שגם ביוטט כסתיו יחול יום פטירתו. נשמע ממי שאפשר לומר ממשיך את דרכו היום, חתנו הגדול, הרב ראובן נתנאל, איך ממשיכים את המשנה החינוכית המיוחדת הזו ומנחילים אותה לנוער שלנו היום. אם כן, מגזין העולם היהודי, אתם מוזמנים להיות עמנו, ואנחנו נתחיל קודם כל איתך, אשר מבצרי, שלום לך. כן, שלום וברכה. צריך לומר שמאז מוצאי שבת אנחנו בהתרגשות מאוד מאוד גדולה, שלאחר 35 שנה, 30 שנה בכלא בתנאים מאוד קשים, ועוד 5 שנים במעצר בית, סוף כל סוף הגיע הצדק, אם כי קצת באיחור, והתבשרנו שיונתן בהסכם. כבר אנחנו נשמע אותך קצת יותר טוב, אנחנו קצת מתקשים לשמוע אותך, אבל אנחנו בהקשר הזה של הגאולה וגאולתו של יונתן פולארד, אנחנו מדברים על חג הגאולה, ובחג הגאולה אנחנו מרגישים נגאלים, ואני מבין שהמאסר של בעל התניא היה לפני הרבה מאוד שנים. לצידי נמצאים חזקי וחני ליבשיץ, שליחי חב"ד בקטמנדו. בוא נאמר ככה, לא רואים אתכם תמיד בארץ ישראל, שלא כולם יחשבו, זה לא מובן מאליו, אבל הנה, תפסנו אתכם בעיתוי הכי מתאים, כדי לדבר על יוטט כסלב, מה אם לא חג הגאולה, ממש כאן אצלנו באולפן חני. טוב, אז מה זה אומר בעצם חג הגאולה? למעשה אנחנו שמחים להיות פה. חזקי, עדיין המיקרופון אצלך, לא עדיין עליך, אז אנחנו עוד רגע נשמע את חני ואז נעבור אליך. אז באמת חג הגאולה זה לפני 222 שנים. בעל התניא, האדמו"ר הזקן, האדמו"ר הראשון של חסידות חב"ד, מייסד חסידות חב"ד למעשה, השתחרר מהכלא. ולמעשה זו הייתה פריצתה של החסידות. ממש ככה, יש את המשפט הזה, הוא פרץ הים, הווקד, מהצפון, הוונגבה, והחסידות הלכה והתפשטה בעולם מהרגע שככה האדמו"ר הזקן יצא מהכלא, הלכה והתפשטה ברחבי העולם. וכמו שאמרת, זה כבר על מגזרי, חסידות זה מה שכל אחד מוצא בה, את העומק והרוחב והשמחה וההתלהבות וההתרגשות וההפצה שלה, הפצה של התורה לכל מקום. אתם בעצם חיים חיים של שליחות. השליחות הזאת, אולי מכוחו כמובן של הרבי מלובביץ', הרבי ששלח את כולם לפני עשרות בשנים, אבל השורשים הם בבעל התניא. השורשים בבעל התניא, והשורשים באותו יום של יוטט כסלו בחג הגאולה, לא לחינם זה חג שמשפיע עלינו עד היום, זה היה לפני 229 שנה, בשנת תקוף נונטט, אבל מאז מה שקרה שהחסידות שהייתה תחומה בתוך השטייטל, היא פרצה החוצה. ואנחנו למעשה חלק מהפריצה הזאת, זאת אומרת, זה לא רק אנחנו, זה כמו שחני אמרה, זה הפך להיות על מגזרי, זה הפך להיות באותו יום שבו הוא יצא החוצה והחליטו לשנות את הפאזה ולהתחיל להפיץ את זה בכל העולם. ואת הפירות אנחנו רואים עכשיו, אנחנו חלק מהתהליך הזה וחלק מהפירות הללו שהתחילו אז לפני 222 שנה. ואת הפירות האלה בעצם אתם גם מעבירים ומנחילים לעולם. אני חייב לומר שהסרטונים של אשתך, חני, הם נפוצים בכל מקום, וכולם מצליחים לחוש מה זה שליחות של חסידי חב"ד.
אבל למה כל כך עוצמתי זה לחגוג שחרור ממאסר? מאסר, אגב, לא ארוך כל כך, מאסר קשה, 53 ימים, אבל עדיין, למה זה כל כך משמעותי לימינו אחרי כל כך הרבה שנים? כמה שנים עברו כבר? מעל 200 שנה כמעט. 222 שנים. 222 שנים. כמו שאמרנו, כן, זה באמת, זה לא העניין רק של המאסר, כי כל אדמו"רי חב"ד ששימשו כאדמו"רים בחוץ לארץ, במזרח אירופה, מהרבי האחרון. אז כולם היו במעצר ממושך כזה או אחר בכל מיני סיטואציות, אבל הסיפור של המעצר זה לא רק מעצר של שסוגרים אותו בחדר, זה הניתוק שלו מהחסידים והחוסר יכולת שלו להשפיע. הצער הגדול שלו היה לאורך כל ימי המעצר, שהוא לא יכול להעביר הלאה את התורה שלו, שהוא לא נמצא עם החסידים. הרי כל הדרך של החסידות היא דרך של התחברות לחסידים והרמוניה ושמחה, ואת זה הוא לא יכול לעשות במקום שהוא נמצא. הסיפור המפורסם שהופיעו רבותיו, הופיעו אצלו בתא, ואמרו לו שהיה כתרוג גדול אחרי שרזי התורה מפורסמים תחת כל עץ רענן, וזה דבר ששומרים את זה בתוך מקומות סגורים, ולכן הוא קיבל את הגזרה של המאסר. שאל אותם, האם אני צריך להפסיק לפרסם את הדברים? אמרו לו, לא, עכשיו הסכר נפרץ ועכשיו צריכים להפיץ את המעיינות חוצה. והוא פרץ הימה וקדמה, אנחנו מהקדמה, מהצד של המזרח. אז התהליך הזה התחיל אז, ולכן היום הוא יום שמח. היום הזה של י"ט כסלו זה לא סתם מכונה ראש השנה לחסידות, זאת אומרת, זה כמו ראש השנה של האדם, שבראש השנה של האדם כבר היה עולם, אבל אי אפשר היה עוד לעשות את הפעולות המושלמות בעולם. גם אז היו חסידים, והייתה חסידות, והייתה תורה, והייתה יהדות, אבל הפריצה הגדולה זה נעשה היא נעשתה באותו יום של ראש השנה לחסידות. ואותו חגגים עד היום הזה, ואפרופו שליחי חב"ד, שליחי חב"ד בקטמנדו, נדמה חני ליפשיץ ששליחות חב"ד זה כבר מושג שאי אפשר, איך אומרים, לעבור עליו ככה בלי להתייחס אליו. זה שליחות משל עצמה. לגמרי. אתם מביאות את זה לידי ביטוי בצורה, בוא נאמר, אני אומר, יוצאת מן הכלל בשנים האחרונות. מה זה אומר להיות שליחת הרבי, ואיך בעצם מתחברים לכל העניין הזה של חג הגאולה בצד הנשי של העניין? אני חושבת שבאמת הדבר הכל כך יפה שהרבי מלובביץ', היא צוחקת שהרבי מלובביץ' היה הפמיניסט הכי גדול שיכול להיות. זאת אומרת, תמיד אמר שאת בתי חב"ד יקימו לא גברים, זה בעל ואישה, כי יש דברים שרק אישה יכולה לעשות. יש את החוש השישי של האישה, את האינטואיציה שלה, היא מדברת עם המטיילות ומבינה מה הם צודקים. אני יכולה להגיד לך על התפקיד שלי, כן? זה כל כך ברור שחזקי הוא ממש המוח, ואני זה הלב של הבית חב"ד, זה כל כך, יש את החלוקה, מעולם לא דיברנו על זה בינינו, כן? אף פעם לא, אבל יש את החלוקה המאוד מאוד ברורה הזאת, ואי אפשר בכלל עולם בלי נשים, לך תדמיין דבר כזה, אז בטח שלא שליחות בלי נשים, ובתי חב"ד בלי נשים, ובכלל שליחות בעולם בלי נשים, אי אפשר לדמיין דבר כזה, ובאמת אני ממש רואה את חג הגאולה יש איזה באמת שחרור ואיזשהו יציאה לאיזשהו חופש, גם תורני וגם ככה, כל אחת מביאה את מה ש... אני חושבת שגם מה שמאוד יפה, נגיד, בשליחות חב"ד, אם אתה מסתכל, זה ש... או גם בשליחים, אבל שאף שליחה לא דומה לחברתה. זאת אומרת, אם תנסה לקחת אותי מול שליחה בסין, ביפן, בתאילנד, בניו זילנד, בארץ, כל אחת יש לה את האופי שלה, והיא מביאה את האופי שלה, באמת, את האופי ואת המידות שלה ואת התכונות שלה לתוך השליחות לגמרי, וזה משהו מאוד מאוד מיוחד, שהרבי נתן איזשהו חופש פעולה כזה. כל אחד תביא את התכונות שלך ותיקח אותם לעשייה ולקרב ולהראות הידות בצד הכי יפה שלה. זה בהחלט מאוד מיוחד. כן. אדם לא עובד על פי דפוס שמישהו קבע לו, אלא בעצם מביא את עצמו, וזה דבר שבהחלט יכול להביא לידי ביטוי את האדם בצורה הכי נכונה לגמרי. שיש. אנחנו נדבר בהמשך גם עם עוד שליחות חב"ד, ונראה באמת עד כמה אתם דומות או שונות, okay. ככה כל השליחות כולם, נהיה גם בהולנד וגם באוקראינה בהמשך התוכנית שלנו. אנחנו חוזרים אליך אשר מבצרי, יונתן פולארד, בעזרת השם, אנחנו כולנו מקווים יגיע לארץ, זה מציאותי, זה משהו שהולך לקרות. אתה מלווה את יונתן, את המשפחה, הרבה מאוד שנים. צריך להבין שעכשיו אנחנו מאוד מאוד מודאגים במצב של אשתו, אסתר פולארד, שהיא חולה בסרטן, עוברת שם טיפולים בארצות הברית ברמה מאוד מאוד גבוהה, ועכשיו עסוקים בתאומים הרפואיים בין ארצות הברית
וישראל, בית החולים שם ובית החולים כאן בארץ, להמשיך את הטיפולים. ובאמת הבקשה שלהם, וזו בקשה מאוד מאוד חשובה מכל הציבור, וכאן גם לכל בתי חב"ד המשתתף, להתפלל לרפואת אסתר יוכבד בטרייזל ברכה. פולארד. וצריך להבין שבשיחות עם יונתן, תמיד הוא אמר שמה שנותן לו את הכוח להחזיק זה שלושה דברים. דבר ראשון, יונתן לא זכה ללמוד תורה, אבל שם בכל הוא התוודע לשורשי נשמתו. והאמונה בקדוש ברוך הוא, האמונה, הרוח, זה מה שהחזיק אותו. דבר שני, זה התמיכה הציבורית של כל עם ישראל. בכתבים, התפילות, ומה זה שעם ישראל לא שכח אותי, נתן לי את הכוח להחזיק. ודבר שלישי, זה אשתו, אסתר פולארד, שכל השנים לחמה, פעלה בעניינו, יום ולילה, אם זה בקשר איתו, שכל כך הזכה אותו, ואם זה בפעילות הציבורית, והיא הייתה למעשה הצינור הקשר בין יונתן פולארד לבין כל העולם ולעד כל המודעות. וסוף כל סוף, לפני 5 שנים, הם יכלו לחיות כל ביחד, אבל בארצות הברית, בתנאים מגבילים מאוד מאוד קשים. ועכשיו שהוא סורה הגבלות, כל כך חשוב להכיר לתה טובה ולהרגיש את האחיות שלנו, אם התפללנו כל השנים למען יונתן ואסתר, להתפלל עכשיו לרפואתה שאסתר יוכבד פטרזה ברכה פולארד. אתם הקמתם מה שמבצר ועד פעולה, ועד פעולה שפעל לאורך השנים, כולם גם שנים שלא היו פופולריות מאוד מבחינת ממשלות ישראל והרצון להביא את יונתן פולארד הביתה. כיצד התקיים הקשר ביניכם? אז צריך להבין שבאמת שנים רבות הרבה אנשים לא פעלו בעניין, כי היו בטוחים שמדינת ישראל מטפלת ביהודי שעשה את הכל בשביל ביטחון ישראל. הרי הוא היה סוכן ישראלי. אבל התברר שהדברים לא כל כך, ומי שעורר מאוד העניין היה גדולי ישראל, בהם הרב מרדכי אליהו זכר צדיק לברכה, שהגיע לבקר את יונתן פולארד בכלא 10 פעמים במהלך השנים. עוד בכלא מריאן הראשון, בתנאים מאוד קשים, אחר כך בכלא בטנר. ובפעם האחרונה שאלו את הרב מרדכי אליהו, למה אתה כל כך מתאמץ? הוא היה כבר חולה. והוא אמר, קודם כל, בשביל יונתן פולארד, יהודי שעשה את הכל בשביל מדינת ישראל. ודבר שני, הוא אמר, יונתן פולארד מעמיד אותנו במבחן של תיקון הערבות הדדית של ימינו. זה היה המילים שלו. כי יש לנו כאן דוגמה שיהודי שנמצא בשבי, אבל לא במדינות ערב, בארצות הברית, הגדולה בידידות שלנו. והוא נמצא שם. ונזכיר את הרב שלמה אבינר שליטה, שיבדל חיים טובים ורקים, שכתב איזה הרבה מאוד מאמרים, ועוד הרבה מגדולי ישראל, הרב עובדיה יוסף זצ"ל, ועוד הרבה מאוד רבנים, והרבה עיתונאים שהתחילו להתעורר. ושיונתן פולארד הגיע לשנה 17, 18, 19, ולשם הוא עדיין הוא שם. ונזכור שהוא היה ב-13 שנה, מדינת ישראל הכירה בו בצורה רשמית. נתניהו הגיע להסכמי וואי מתוך הבטחה שביל קלינטון, שהוא ישחרר את פולארד. קלינטון חזר ברגע האחרון. וראשי הממשלות שהיו אחרי נתניהו לא דרשו את שחרור פולארד. וכשהוא עדיין היה בכלא, אז הציבור התחיל להתעורר ואמר, איך זה יכול להיות? יהודי שפעל למען מדינת ישראל שנמצא כל כך הרבה שנים בכלא. ורק אולי להזכיר כאן דבר אחד, צריך להבין שיונתן פולארד נעשה עוול שלא היה כדוגמתו בארצות הברית. על מה שהוא עשה, מקבלים בארצות הברית בדרך כלל 5 שנים. ויונתן פולארד קיבל מאסר עולם, עונש חסר תקדים. היה בזמנו גם סיכום, סוג של הסכמה בין בית המשפט לתביעה, על עונש הרבה יותר נמוך. נכון. שבסופו של דבר בית המשפט לא קיבל את ההסכמה הזאת. צריך להבין שמי שאמר את הדברים, וזה לא אני, כישראלי, יהודי, ציוני, שאוהב את יונתן פולארד, אלא אמרו את ראשי מערכת הביטחון האמריקאית. מי שהיה אויבו של יונתן פולארד באותה תקופה, היה קספר ויינברגר, שר הגנה אמריקאי, שהגיש לבית המשפט תזכיר מאוד מאוד חמור נגד יונתן פולארד. סגנו היה דוקטור לורנס קורב. דוקטור לורנס קורב הגיע כאן לארץ, פעמיים, עשה מסיבות עיתונאים, נפגש עם ראש הממשלה, והוא אמר, טעינו, הייתי שם בחדר שקיבלו את ההחלטות. ייחסנו ליונתן פולארד דברים שהוא לא עשה, אני כבר מסיים, ולכן הוא צריך להשתחרר. אמר את זה ג'יימס וולסי, ראש ה-CIA לשעבר, ועוד ראשי ב-CIA לשעבר, משפטנים, אמרו, נעשה לו עוול. וזה היה עכשיו אחרי 20 שנה, 25 שנה, אז זה עורר מאבק גם בהחלט מאוד מאוד ארוך, ואנחנו נשמע בהמשך על המאבק הזה ועל התוצאות שלו, שאנחנו כולנו מקווים, התוצאה הזאת של לראות יהודי כל כך מסור
לעם ישראל, לעם ולארץ, שמגיע בסופו של יום לארץ ישראל, אחרי 35 שנים. אז זה בהחלט מעמד מרגש מאוד, שאנחנו כולנו מקווים שנגיע אליו בקרוב. הרב ראובן נתנאל, משנתו החינוכית של הרב משה צבי נריה, זכרו לברכה, 25 שנים לפטירתו. נכון. אבי דור הכיפות הסרוגות, מי שבעצם הוביל את המהפכה הזאת שנקראת ישיבות תיכוניות, כלומר לא עוד ישיבות, רק ישיבות שבהם לומדים תורה, ובאמת אנשים שרואים את עצמם ממשיכים אחר כך בכוללים או בישיבות ועוד, אלא גם אנשים שרוצים לשלב את התורה עם עוד דברים נוספים, הם בעצם, יש להם מקום בעולם הישיבתי. זה היה חזונו, זה היה דרכו של הרב משה צבי נריה, התחת הנוע הגדול. איך ממשיכים את הדרך הזו? נלך קצת אחורה קודם. בעצם הרב נריה ינק את דרכי משנתו החינוכית מהרב קוק. הרב קוק היה אדם ענק, מאוד מופשט, מחשבות עליונות, אבל הוא לא תרגם בשפה מעשית איך לוקחים, הוא כתב את מאמר הדור. הפנינה שבמאמר הדור, ממשיכה את ענייני החסידות, שאפשר היא להחזיר את הדור בתשובה רק בדרך של אהבה, לא בדרך של יראה, לא בדרך של מקל. שום דבר כזה לא ישפיע, רק יגרום נוגדנים. והוא לקח את מאמר הדור ותרגם את זה בשפה שאפשר להיכנס איתה לכיתה. אפשר אבא ואמא לחנר בדרך כזאת. מתוך נקודת הנחה, הרב קוק העמיד את שיטתו השני רגליים. אהבה ואמונה. הרב קוק לקח את המילה אמונה, אמונה בקדוש ברוך הוא, אמונה בדור, לאמון. אמון בדור, אמון בנער, אתה מאמין בו? וברגע שאתה מאמין בנער, אתה יכול, אתה מסוגל, אתה תצליח. הרב, אתה מאמין שאני אצליח? כן, אתה תצליח. אז הוא מצליח. השאלה היא, הרב, איך אתה, כבוד הרב ראובן נתנאל, אתה עומד בראש ישיבת שומריה, ישיבה לצעירים, היום כבר גם ישיבה גבוהה, ישיבה שהוקמה ביישוב שומריה, אפשר לומר, יישוב של מפוני גוש קטיף לשעבר, הייתה רבה של עצמונה. נכון. אפשר לקיים את הדברים האלה לך למעשה היום עם הנוער שאתה, איך אומרים, מנהיג אותו היום. אתה אמון זה משהו שקצת נשמע היום בימינו שהכל נובע בתוך חשדנות ובדיקות ומה אתה עושה. זה משהו שאפשרי? קודם כל צריך מחנכים כאלה. באמת המפתח נמצא בליבו של המחנך. שהמחנך יהיה מסוגל, דוגמה, לראות ילד בכישלון, או ילד בקושי, נער שעובר קושי, כמו למשל, שכיח, מתקשה לקום בבוקר לתפילה, ולא ליפול ברוחו. להעיר אותו, להעיר אותו עוד פעם, להעיר אותו פעם השלישית, אם לא קמת היום, תקום מחר. הרב, אני אקום קשה לי, אתה תקום. המבט הזה, אם המורה, המחנך, וגם ההורים, חמושים במבט הזה, השמיים הם הגבול. באמת, הנוער הזה הוא נוער אידיאליסט. הזכירו כאן ענייני שליחות, הנוער הזה הוא נוער מצוין. הוא גם חכם, הוא נבון, הוא פלפל, הוא עוצמתי. חוץ בהסגה, הכוונה, תמיד אני אומר על מבצע יונתן, מבצע אנטבה, לא היכולת של סיירת מלכה לעשות אותו, לחשוב שאפשר לעשות דבר כזה. תיקח את העוצמות האלה ומתברך שאפשר להעמיד בית מדרש כזה. אם את העוצמות הללו אתה לוקח ואתה מדבר, אתה מסתכל עליו ככה, אני אספר סיפור קצר לנקודה הזאת של האמון, הגיע אלינו רב זלמן מלמד שליטה, ראש ישיבת בית-אל, מאות תלמידים, אלפי תלמידים הוא גידל, הוא היה תלמיד של הרב נריה. סיפור, הוא מספר. הוא היה תלמיד בכיתה ט', הוא היה בן 14, ואחרי פסח, כעבור חצי שנה שהוא היה בישיבה, חוזרים הביתה מהחופשה, הרב נריה נכנס לאולם, בחורים, מי רוצה להקים ישיבה במירון? ילדים ל-14 וחצי, דיברו על שליחות. הרב, אתם תקימו, מי מצביע? הזביעו 15 בחורים. העלה אותם על איזו מסעית של פעם, שלח אותם למירון. אני חושב שהרב נרי הפך את רב זלמן מלמד לראש ישיבה גדול, כבר אז בגיל 15. לא היה כלום במירון, כמה שריפים. אבל הרב אומר שאני מסוגל, הלך, גדל, צמח. כמובן, הרגל השנייה, הזרוע השנייה זה אהבה. אהבה שלא תלויה בדבר, אבל זה בהמשך עוד קצת. ואתם מנסים להעניק את האמון הזה, וגם את האהבה לבני נוער. כן. אתה רואה הרב המון ישיבות היום. יש היום ישיבה לכל נושא. יש ישיבה חקלאית, וישיבה סביבתית, סביבתית ומדעית. ומוזיקלית.
ומוזיקלית, וגם ישיבה עיונית ותורנית. נכון. איך בתוך כל ה... זה משהו שלא היה קיים בימיו של הרב נריה, הייתה ישיבה אחת, ישיבת כפר רואה, ישיבה של הרב יסד, ואולי עוד אחת או שניים. איך דבר כזה היום מתוך, איך נער, איך היום בחור, בתוך כל המגוון הגדול הזה מוצא לעצמו את השביל המיוחד שלו, השביל החינוכי שהוא יכול לפסוע בו. כן, זה מאוד נכון מה שאתה אומר. היכולת שלנו כמערכת חינוכית, הורים, הרב נריה היה אומר, אברהם אבינו חידש עבודת השם חסד, אהבה. יש לו ילד יצחק, משהו חדש, יראה, גבורה, דין, הכל כמו שצריך עד הסוף. ואברהם אבינו ראה שיצחק, יש לו דרך אחרת, והוא אפשר ליצחק להיות יצחק. ויצחק גדל בבית של אברהם ואומר, אבא, יש לי דרך משלי. וילכו שניהם יחדיו, הם הולכים שניהם יחדיו לעקדה, זאת אומרת, ליצור את היכולת של הורי וילדים ללכת יחדיו, גם כשהילד מעט שונה מאבא. ברגע שאתה מאפשר את הצמיחה של היכולת של הנער לזהות את עצמו, אז הוא יגיע לישיבה מוזיקלית, יגיע לישיבה חקלאית סביבתית, או תורנית פה, וכדרך אגב, אני רוצה לתקן אותך, תסלח לי נקודה, הוא האמין שכולם יכולים לצמוח מתוך תורה, תורה מסוגלת היום, אתה יכול ללמד, התייאשו מהגמרא, וזה לא נכון, הגמרא זה מקצוע מרתק, ואחר כך, כל נער עם את השביל שלו, אם זה לאקדמיה, אם זה לצבא, הרי קצין בצהל, הוא חייב להיות אדם עם עוצמות אדירות, מכל הבחינות, ואם זה בחקלאות, ואם זה שליחות ציבורית, וברפואה, ובהנדסה, וגם לעלות חללית לירח. אם כן, המחנה המשותף של כולם, שאתה מסוגל לגעת בעולמו הפנימי של הנער. לא רק תספק לי את המבחוץ, ולפעמים אתה קצר רוח, החברה שלנו מאוד הישגית, רוצה הישגים מיד, תביא תוצאות, תביא דפים, תביא, ואז אתה לא מאפשר את התהליך. כשאתה מוכן, אתה חמוש בסבלנות, ואתה מאמין שזה תהליך צומח, אז יש לו סבלנות גם עם עצמו, והתהליך צומח, ואז הוא נוגע בפנים. ומה שבאמת נגיעה פנימית, היא לכל החיים. וחייבים בהקשר הזה לומר, הרב, אתם הקמתם את הישיבה, הישיבה שלכם ביישוב שומריה, אתם עזבתם את גוש קטיף, גורשתם מגוש קטיף. ישיבת שומריה קמה עם מתיישבי היישוב עצמונה, הרב היה רבה של עצמונה. איך מחדשים את הכוחות ובונים משהו מחדש, ממש מאפס, אחרי טראומה כזו? אני אגיד לך, את הישיבה, את היישוב, הקמנו כבר בגוש קטיף. אנחנו הלכנו לעם ישראל ואמרנו, תכירו אותנו, וחילקנו עגבניות שרי. באנו לעם ישראל עם חיוך ובעין ואמרנו, חברים, תכירו איפה נמצאת האמת, לא בכוח. ואהבה תנצח היה הלוגו שלנו. ולכן לא עברנו משבר. הנוער כן, לנוער היה מאוד קשה, אבל האנשים המבוגרים שינקו את התורה של הרב קוק ושל הרב נריה, לא נשברו. לא נשברו והמשיכו את הדרך, ובעצם מה שקורה היום בשומריה זה המשך של מה שהיה בגוש קטיף. כל בעין טובה, כל בסבלנות. וברוך השם, באמת ממשיכים בדרך. כן, ממשיכים בדרך וממשיכים בשליחות. אני חייב לומר שאני נמצא פה בין כל כך הרבה שליחים, גם שליחי חב"ד, גם השליח של פולארד שמלווה אותה 25 שנים, וגם הרב שבא עם השליחות הגדולה. תרשי לי, אגיד שגם אתה שליח, גם אתה שליח, להפיץ את התורה הזאת. גייסתם אותי גם להיות שליח. אנחנו שליחים למשהו טוב בעולם. כן, נתן לנו במה, זה נפלא מאוד. ואנחנו רוצים עכשיו לפנות באמצעות הזום לעוד שליחה שנמצאת בהולנד, טבי קמיסר, שלום לך. שלום וברכה. שליחת חב"ד בהולנד, ואנחנו, את נמצאת בעיר באמסטרדם, כן, שבהולנד, ובעצם שם מביאה לידי ביטוי את השליחות המיוחדת שלכם. צריך לומר, גם בצל מגפת הקורונה, שבהולנד היה רגיעה מסוימת, הייתה רגיעה, אבל הנה, חוזרת קצת יותר כרגע לכוננות ספיגה. איך מביאים את הדברים לידי ביטוי, ואולי בעיקר גם איך חוגגים את חג הגאולה בימים האלה? אז אני שומעת לא 100% את השידור. אם שמעתי נכון, אז שאלת לגבי איך אנחנו בתקופת הקורונה מתנהלים כאן. אז אנחנו פה בהולנד, באמסטרדם. אחרי 10 ממש, השבוע חוגגים 10 שנים פה בשביל שליחות. והקורונה באה וטרפה את כל הקלפים. מה שכן קורה אצלנו,
שמכיוון שאנחנו מתעסקים גם עם תיירים וגם עם קהילה מקומית, יש פה קהילה ישראלית מאוד מאוד גדולה, אז הפעילות שלנו עדיין ממשיכה. קורונה, אני לא צריכה לספר לכם כמה זה שינה את פני העולם, וגם פה כמובן זה שינה את הכל, את כל הפעילות, את כל צורת הקשר שלנו עם הקהילה. מה שהרגשנו כדבר ראשון זה היה כמובן שהתיירים, המסה הגדולה של התיירות הפסיקה בבום, ובית חב"ד שלנו של המטיילים באמת מצא את הפעילות כמעט לחלוטין. ובית חב"ד שאנחנו מתעסקים עם הקהילה הישראלית פשוט נהיה יצירתי ועם כל מיני דברים משונים וכמו שכל העולם מתמודד. אבל אנחנו בהחלט יכולים להגיד שאנחנו לא מוותרים ואנחנו מנסים כן לשמור על קשר וכן לשמור על פעילות ולשמור על עשייה. ואחד הדברים הבאמת באמת מיוחדים שקרה שהקשר נהיה מאוד אישי. היום היה לי שתי פגישות נפרדות עם שני נשים בנפרד במקום לשבת כקבוצה של נשים וללמוד ביחד, אז השיעורים נהיו ממש בחברותות אחד על אחד, כי זה מה שכרגע מותר פה. אירופה בכלל, אולי הולנד במיוחד, לקחה את המתנהלות עם הקורונה מאוד ברוגע. אני לא אגיד שהמצב כתוב, במספרים יש פה המון נדבקים, המון מתים. אם היה את אותו דבר בארץ, היה סגר מוחלט. אבל ההתנהלות פה היא שונה, הם חושבים הרבה על הכלכלה, הם חושבים הרבה מאוד, כל מדינה והשיקולים שלה, אפילו היו גם קצת התרעמויות מתוך המדינות של אירופה על הולנד, שדווקא הולנד התנהלה כאחת המדינות הפחות, לא הדקו שום דבר ולא עשו שום דבר מאוד מחמיר. לנו אני רוצה להגיד זה נוח, אם כי אנחנו כמובן שומרים ונשמרים וצריכים גם להראות דוגמה שאנחנו מקום יהודי ודתי וצריכים חלילה לא לזלזל בשום דבר. אז זה פחות או יותר ההתמודדות שלנו. פה בתמונות לא יודעת אם שמתם לב, אבל היו כמה דברים באמת שעשינו דרך הזום, כל מיני אירועים שונים ומשונים שנעשים היום דרך משלוחים. אנחנו שולחים אריזות לקראת שבת, לקראת חנוכה אנחנו מתכננים אירוע מתוך הרכבים, זה יהיה drive-thru, שהיא בעצם יגיעו במגרש חנייה, ושם כל משפחה תעבור, תקבל קצת הפתעות לתוך הרכב, סופגניות, נדליק חנוכיה, יהיה מוזיקה במגרש חנייה, הכל פשוט לחשוב באמת מחוץ לקופסה ובצורה קצת שונה. ניכר שאתם באמת עושים הרבה, נמצאים איתנו גם חני וחזקי ליפשיץ מבית חב"ד בקטמנדו, ותהינו, בעצם אנחנו יודעים ש... כולכם בשליחות אחת גדולה, כולכם עושים עבודת קודש, בפרט אנחנו שומעים בימים כאלה, שכולנו, בוא נאמר, צריכים להמציא את עצמנו מחדש, ממש ככה, בין הסתם גם בפעילות שלכם. מה המכנה משותף? מה עושים בימים האלה, ימי חודש כסלו, חג החנוכה, חג הגאולה, שבעצם אפשר לומר, אם אני אגיע לבית חב"ד, בין אם זה בקטמנדו, בין אם זה בהולנד, אני אפגוש שם את הגאולה, הפרטית שלי או של עם ישראל? השאלה מפנית אליי? גם. עוד מעט נשמע את הזוג ליפשיץ לידינו. טוב. כן, בינתיים. בינתיים, תגיד לנו. אנחנו... תקשיבי גם להם, אם את יכולה. טויבי. אנחנו תואמים קצת עכשיו... אני פשוט שומעת ממש מקוטע. אני זהו, שמנו לב. אז את עכשיו... את שאלה מפנית אליי, לא שמעתי כל כך. את עכשיו שומעת את חזקי ליפשיץ, בסדר? חזקי ליפשיץ. כן, בבקשה. אנחנו תואמים קצת את ימות המשיח, שכולם מתכנסים עכשיו בארץ. הקהל שלנו בנפאל, 99% ממנו, אלו תרמילאים ישראלים שמגיעים לשם לטיול הארוך, ועכשיו... הם עדיין מגיעים, אגב, עכשיו, בתקופה הזאת? עכשיו סגור לחלוטין. סגור לחלוטין. זהו, היא דיברה על קהילה, זאת אומרת, יש בתי חב"ד שיכולים להמשיך בפעילות, כי יש להם גם קהילה, הם מורכבים מקהילה ומחבר'ה מטיילים. אנחנו, יש לנו את ה-20,000 מטיילים ומטיילות שמגיעים בשנה, בית חב"ד גדוש יום-יום באלפי חבר'ה. בוא נאמר, בימים כתיקונם לא הייתם פה. לא, לא. הייתם שם עכשיו מטפלים. מתכוננים לחג החנוכה. בכל המטיילים. זאת אומרת, בגלל שהקהל שלנו ישראלי, ברובו,
רובו ככולו, אז אנחנו נמצאים עכשיו בארץ ויכולים להמשיך את הפעילות גם בארץ. אנחנו ממשיכים את זה בצורה כזאת או אחרת של שיעורים, של המשך הקשר עם האנשים. חיתנו לאחרונה כמה זוגות שהכירו גם כן בבית חב"ד בנפאל, וזה היה דבר שאנחנו יכולים לעשות רק עכשיו בגלל המצב, אחרת אנחנו היינו שולחים ברכה בזום. יש לנו מין הזדמנות כזאת, זה מאוד מעניין, תמיד אנחנו מלווים את המטיילים. אגב, דיברת על הדור של גוש קטיף, כן. ומגיעים הרבה גם, החבר'ה האלה מגיעים הרבה אלינו, כן, אנחנו רואים את הרואים, זהו בדיוק חייכתי כשאמרת את זה. אבל באמת, אנחנו מלווים אותם פתאום במסע של אחרי הטיול. 20 שנה אנחנו שליחים בקטמנדו, מלווים אותם במסע של הטיול, של החיפוש, של התהייה, ופתאום המסע הזה של אחרי הטיול, מה קורה איתם, בחתונות, בלידות, אנחנו כבר 7-8 חודשים בארץ, מכורח הנסיבות. הולכים להיות משפחה כבר. איזה כיף, נכון. טייבי קמיסה, את עדיין איתנו, אנחנו שומעים כאן על באמת השנה זה קצת שונה. הם עם המטיילים ואתם עם הקהילה, אבל יכולים לאחל לכם שם באמסטרדם, בהולנד, הרבה הצלחה, להתמודד טוב, לשמור על הבריאות, וגם לחגוג את חג הגאולה בשמחה. תודה רבה. בהצלחה גם לכם, ליפשי. בדוד השנייה שלי. היא בדוד השנייה שלך. כן, הכל נשאר במשפחה. כן, כל השליחים משפחה אחת. לגמרי. ואנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד שווים. מגזין העולם היהודי, אנחנו שבנו אליכם, אנחנו מדברים היום גם על יונתן פולארד, גם על השליחות של חב"ד וחג הגאולה, וגם על משנתו החינוכית של הרב משה צבי נריה, זכר צדיק לברכה. ואנחנו גם בהקשר של יונתן פולארד, שמענו על רבנים חשובים שראו במסכת הארוכה הזאת של 35 השנים, שבהם הם ליוו את הרצון של פולארד סוף סוף להשתחרר מהמאסר, כסוג של פדיון שבויים. אחד הרבנים שהזכרת, אשר מבצרי, שנמצא איתנו, היה הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה. הוא בעצם ביקר את יונתן פולארד לא מעט פעמים בבתי הכלא. היה הולך ופשוט ממתין לפעמים שעות ארוכות כדי להיכנס ולדבר דקות אחדות עם האסיר הכי מוכר, אולי האסיר המדיני הכי מוכר של עם ישראל, יונתן פולארד. בואו נצפה בדברים שאמר הרב באחד משיעוריו בהקשר הזה. בליל פסח אנחנו משרים כיסא, אומרים כיסא אליהו הנביא, כוס אליהו הנביא, אומרים את הדברים האלה כולם. בליל בפסח אנחנו יצאנו מעבדות לחירות, יצאנו. אך טוב לי ישראל, אבל אך של יונתן פולארד זה לא טוב. היום יונתן פולארד, 21 שנה, אך שנים, נמצא בבית סוהר. אנחנו בפסח שחררנו, יצאנו מעבדות לחירות. אנחנו צריכים להתפלל בערב פסח, בשבת פסח, בשבת הגדול, שכל הרבנים ידרשו להתפלל לקדוש ברוך הוא ששחררו את יונתן פולארד. לא, מה נשאר אך שנה? עוד מעט יהיה לו בחי ורח ישראל שיבוא. ואנחנו הבטחנו לאשתו, אם הוא יבוא לכאן, נקח אותו בישיבה פה, נלמד אותו. אנחנו נשים אותו בישיבה, נהפוך אותו, למה? הוא פיקח גדול, פיקח עצום. עד כדי כך שאני הולך לשם לבקר אותו, ואני רואה את האנשי הבולשת שבאים לשמור עליו, אני הולך לדבר אתם, לא עונים לי. לא מדברים איתי. אפילו מי שמתרגם, לא מתחשבים איתי. אחרי 40 קילומטר, אז הם עונים לי. אני אומר להם, אתם טיפשים? למה אתם לא לוקחים אותו? יש לכם אל-קאעידה, יש לכם תאומים, יש לכם, עושים לכם צרות, תאומים פוצצו לכם. תגחו יונתן פולארד, זה מרגע חשוב זה. אז אחרי 40 קילומטר, אומר לי, אתה צודק. שוב, פיקח הגדול, אבל מסכן עדיין. עכשיו נברך אותו כבכה, יברך את זה על השם שייתן בלבם של כולם ששחררו אותו ויחזור כאן לארץ ישראל, ויקח אותו בשמחה, בדיצה. כן, דבריו של הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, ליונתן פולארד. 14 שנים עברו מאז. אנחנו יודעים שלא מעט רבנים אשר מבצרי ליוו את יונתן פולארד. זה חיזק אותו מאוד בשנים הארוכות שלו במאסר. כן,
נכון, זה היה מאוד משמעותי, וביחד עם זה היה מאוד משמעותי התמיכה הציבורית הרחבה, שנבעה מתוך הדברים של הרבנים. הזכרתי קודם את הבכירים אמריקאים שקראו לשחרורו, בעיקר מהשנה ה-25. ואחרי שהזכרנו את סגן שר הגנה האמריקאי, ראשי ה-CIA, היה שינוי מאוד גדול, גם בציבוריות הישראלית, כאשר נוצר למען יונתן פולד קונצנזוס מאוד רחב שדתיים ולא דתיים, ימין ושמאל, שכולם ביחד התאחדו בעניין, וגם ביהדות ארצות הברית, עוד מילה, היה שינוי גדול מאוד. כל הארגונים היהודים עברו לתמיכה בשחרורו של יונתן פולד, ואני רוצה לומר שיונתן פולד רצה מאוד להודות לכל אלה שפעלו, כמובן לגדולי הרבנים, ולכל הציבור הרחב שפעל כל השנים למען שחרורו. בהחלט. אנחנו מקווים שהתודעה הזאת הוא יוכל להגיד כבר בארץ ישראל בקרוב. תודה. ואנחנו רוצים עכשיו לעבור לשליחת חב"ד. נחמה דינה סגל, שלום לך. שלום וערב טוב. אצלנו בחוץ כבר חושך, אז ערב טוב ומבורך, פולטבה. ערב טוב גם לכם. כן, אתם נמצאים בפולטבה שבאוקראינה. נכון מאוד. נמצאים שם בשליחות. בואי ספרי לנו קצת על השליחות שלכם. אנחנו כבר 20 שנה בשליחות בפולטבה. יצאנו כשהבת שלנו, הבכורה, הייתה בת שנה, ובעזרת השם בחנוכה היא מתחתנת. ככה שזה כבר תקופה מאוד מאוד ארוכה שאנחנו פה בפולטבה, בשליחות. יצאנו עם שתי תינוקים קטנים, ברוך השם מאז נולדו עוד ילדים, ונולדו פה במקום השליחות שלנו. ברוך השם, אנחנו פועלים פה ונותנים את הצרכים של הקהילה היהודית, עם כל מה שזה משתמע מכך, זה בריתות מילה, חופות, אוכל לנזקקים, תרופות לאנשים חולים, חבילות מזון לנזקקים, ביגוד. אנחנו זכינו, והעיר שלנו מאוד קרובה לציון האדמו"ר הזקן באדיץ'. אדיץ' זאת עיירה שהיא בסך הכל עיירה קטנה באוקראינה, אבל בחסידות חב"ד ובעולם בכלל היא מאוד מאוד מוכרת, כי שם קבור האדמו"ר הזקן, הרבי הראשון של חסידות חב"ד, ויש לנו את הזכות לגור בסמיכות של נסיעה של שעה וחצי משם. אז אתם בעצם יכולים לחגוג את חג הגאולה, כן, כמו שצריך. כי נמצאים כל כך קרוב לבעל התניא, אז אפשר לחגוג מקרוב, כמו שאומרים. אנחנו באמת מנצלים את ההזדמנות, והמון נוסעים לשם, נוסעים לחגוג שם, לציין שם אירועים ושמחות, ונוסעים להתפלל. הרבה אנחנו מבקשים מיהודים בעולם שמתקשרים אלינו, ומבקשים שניסע לשם בשביל להתפלל עבורם, ואנחנו משתדלים לעשות את זה בשמחה. זאת זכות, זכות שהיא חובה. וראינו הרבה ניסים שקרו בזכות התפילות באדיץ'. יפה. ואיך הם מתמודדים עכשיו עם התקופה המאתגרת הזו? התקופה המאתגרת הזאת, אז בדיוק כמו שאנחנו עכשיו התחברנו דרך הזום, ככה פחות או יותר החיים שלנו מתנהלים. זה הדרך שכולם עובדים. הילדים בבוקר נכנסים ללימודים דרך הזום, שיעורי תורה כרגע דרך הזום. לצערי באוקראינה התחלואה עכשיו מאוד מאוד גבוהה, ולכן לא מתאפשר לנו לאסוף את היהודים לשיעורי תורה ולתפילות. בתחילה היינו מתפללים בחצר של בית הכנסת, עכשיו כבר התקרר מאוד בחוץ, ובגלל שהתחלואה גדלה, אנחנו ממש משתדלים לעשות הכל דרך הזום. אם מתאספים זה מניין אנשים לתפילה, זה ימים יותר יפים שחווינו, שעשינו אירועים יותר גדולים ויכלנו להתאסף כולם ביחד. אנחנו גם בימים האלה הלא קלים, שהכל החיים הפכו הרוב לווירטואליים, אנחנו גם משתדלים מאוד לתת מענה לאנשים באופן יחידני ואישי, לתת את תשומת לב ואת העזרה האישית, לפנות לאנשים בביקורי בית, כמה שאפשר, הולכים במסכה. אם זה בן אדם שיכול ללכת ולצאת, אז הוא יוצא לחצר של הבית ונפגשים איתו שם.
בחג הסוכות הילדים שלנו יצאו למבצע, מבצע לולב, יצאו עם סט של ארבעת המינים בפרוספקט, לחלק, לברך, לזכות יהודים, לברך איתם על מצוות ארבעת המינים. באמת משתדלים גם לשמור על החוקים וההנחיות, וגם מצד שני לא להזניח ולתת מענה לכל יהודי ויהודייה בעיר. ויש, נשמע שאתם עושים את זה באמת טוב מאוד שם בנסיבות האלה, ובכלל אנחנו באמת מבקשים שתתפללו עלינו, על כל עם ישראל שם בציון, ציונו של בעל התניא, חג הגאולה, יוטט כסלב. ותודה רבה, תודה רבה חנה דינה סגל, השליחת חב"ד באוקראינה, והרבה הצלחה שם. תודה רבה לכם, שיהיה בשורות טובות, ושנצלח את התקופה הזאת בקלות ובבריאות. תודה רבה. אמן. אמן, גאולה שלמה, ותודה, הרב נתנאל, אנחנו ממש לפני סיום, אנחנו שומעים הרבה על הנוער ועל איך שמתמודדים, איך מלמדים עכשיו ילדים בתקופה הזאת? כן, באמת, הזכירו פה את הזום, זה מאוד מאוד קשה, כי אתה לא נוגע בילד. אפשר ללמד, אפשר לחנך, אפשר לגעת. הדבר הזה מאוד חזק. דרך אגב, כולם כבר מבינים שיש פער גדול בין הלמידה האינטלקטואלית לבין הנגיעה האישית בבן אדם. עכשיו זה מאוד בולט. אני רואה הרבה מחנכים שסוף סוף דווקא בתקופה הזאת מבינים, חסר לי שאני לא נוגע בילד. כלומר, זה הופך להיות איזה צימאון, איזה געגועים של ביחד מחנך עם ילד. ואני רואה תנועה מאוד משמעותית בדבר הזה. ואני חושב שאחרי הקורונה זה יישאר לנו. שאנחנו נהיה ביחד עם הילדים, ודאי כשהמחנך, אב ובנו, המחנך עם תלמידו, הם הולכים ביחד, יגיעו להישגים חינוכיים משמעותיים. בהחלט, והכל כמובן ברוח משנתו החינוכית של הרב משה צבי נריה, שאתם בישיבת שומריה משתדלים וגם מצליחים, צריך לומר, להמשיך את המשנה החינוכית הזאת, להנחיל אותה לבני הנוער. ואנחנו ממש לפני סיום, רק אני רוצה להוסיף, יחד עם זה, לנצל את הנושא, אנחנו דיברנו על בעל התניא, אחד הדבורים של חב"ד אמר, אם רוצים לפגוש את בעל התניא, אתה רוצה פגישה עם הרבי, תפתח את ספר תניא ויהיה לך פגישה איתו. לא, לפני עידן הזום, אתה יכול לפגוש גם כשאתה לא נמצא ממש ליד. אז הנה, זו ההוכחה הכי טובה. חני ליפשיץ, חזקי ליפשיץ, אשר מבצרי והרב ראובן נתנאל, תודה רבה לכם שהייתם איתנו. אנחנו חוגגים את יוטט בכסלו, חג הגאולה, ממש בקרוב. ומזמינים אתכם להמשיך. רק להזכיר, שאולי ביוטט בכסלו, להתפלל כולם לרפואת אסתר יוכבד פטרזה. בהחלט, ולשחרורו של יונתן פולארד להגיעו ארצה לארץ ישראל. תודה רבה לכם הצופים שהייתם איתנו. אנחנו מאחלים לכם המשך צפייה מהנה בערוץ 20. שלום, שלום.